לגבי האורז, אז מי שנוהג לאכול אורז כמו אצלנו הספרדים, לא כל הספרדים נוהגים לאכול אורז, גם אצל הספרדים יש מרוקאים, יש טוניסאים, יש כאלה שלא אוכלים אורז, מי שלא אוכל, לא אוכל, מי שאוכל צריך לדעת שאורז צריך להיות כשר לפסח. כן, צריך להיות כשר לפסח. למה? יש בזה בעיות של הברקה. הרבה פעמים ההברקה של האורז נעשית על ידי המילן, שהמילן חמץ גמור, ולכן לא לקנות אורז לא כשר לפסח. האורז, ההברקה שלו הרבה פעמים, לא תמיד, היא נעשית על ידי המילן חמץ, ולכן לא לקנות אורז שלא כשר לפסח, לקנות אורז כשר לפסח, וחייבים לבדוק אותו לפני כן. פעם היה צריך לבדוק 3 פעמים, היום הרב יצחק יוסף אמר, אין צורך ב3 פעמים, מספיק פעם אחת בבדיקה היטב, היום לא מצוי חיטה כמעט באורז, כפי שאתם רואים, לא מצוי כמעט חיטה באורז, הבתי האריזה הם נפרדים, ולכן מספיק פעם אחת, אבל בבדיקה היטב, ולא לבדוק ליד ילדים, היום בזמן הזה שכאלה בודקים, יש ילד עובר ליד עם החמץ שלו, פירור אחד, וכל הסיר של החמץ, וחמץ בפסח לא בטל אפילו ב1,000, לכן מאוד נזהר בסיפור הזה, אחים יקרים, לשים לב לזה, מותר לברור את האורז בפסח עצמו? כן, אין שום בעיה, לא חייב לברור עכשיו, אפשר לברור גם בפסח עצמו, ואני חושב שזה עדיף, אחר שעכשיו מסתובבים עם חמץ ילדים, סתם גורמים לעצמנו בעיות, לברור בפסח עצמו, ואני רוצה לומר לכם, כמעט ואין סיכוי, טוב, אני לא רוצה להגיד לכם את זה, שלא להוריד לכם את ה... לא להוריד לכם את ה... את ה... קטע של הבדיקה, שלא תזלזלו. אבל אני רוצה לומר לכם שכמעט לא תמצאו, כמעט בטוח ב-100%, היום לא מוצאים חיטה בתוך האורז. אבל לבדוק. לבדוק יפה, בדקנו, טוב, אף אחד לא יפריע לנו, הכל בסדר, אפשר לבשל את האורז, לא כל חשש. שאלה, האם בא אלינו אשכנזי הביתה, מותר לתת לו לאכול אורז או לא? לא, אסור להכשיל אותו. לא לבלבל אותו מוח. מה יש בזה? תאכל חס ושלום. לאשכנזי זה ממש אסור. מנהג ישראל תורה הוא אסור להכשיל אותו, אבל אם הוא רוצה לאכול אצלנו בבית ובישלנו באותו סיר אורז ועכשיו בישלתי אוכל אחר ולשאלתו הוא שואל אם מותר לו לאכול את האוכל, התשובה היא כן, אורז זה לא חמץ, אורז זה לא חמץ לכל הדעות, גם לאשכנזים זה לא חמץ, זה הלכה פסוקה, כן, אין בזה חולק, רק אשכנזים נזהרו באורז מאחר שהיה בו כל מחששות שנפלו בתוכו פירורים של פחיתה וכולי וכמח שהיה בית האריזה של הקמח ליד והיה אף בפנים כל מיני אבק של קמח, לכן נזהרו בו.